איבד את אחיו אלי במלחמת השחרור. לפני, לא נצטרך כמה זמן, נפלתי בארץ איזה משהו שהוא כתב. איך בונים אדם מחדש? כל אדם בעולמנו הוא סיפור אשר מעולם אותו כבר כמותו, ולעולם כמוהו לא ישוב. בו התחיל ובו נסתיים. הנה התחיל, הנה לבלב, הנה נסתיים. הנה תמה בכל העולם כולו, בכל מלוא המרחב האדיר, החשוב, המפחיד של נצח הזמן ונצח המקום. הנה תמה פרשתו של אדם. די. שוב לא תחזור. לעולם. יהיו עוד מיליונים, מיליארדים, יהיו עוד כל הדברים היכולים להיות, אבל הוא כבר לא יחזור. בלתי אימבנו, בקיום הרועד, הטרגי, המאורטל אשר בתוך מחשבתנו הקודחת, המחשבה ששוב לא יהיה למנוח עד רגעה האחרון, המחשבה אשר עד רגע האחרון תפרפר בתוכה כבכלום הדמות המבקשת חיים של זה אשר נעקר מתוכם. שיונתן חלה הבינו אותו 24 שעות שביל לשעון, ליסה, אסתי, מיכי, אני ואחרים. וכל הזמן הוא היה אומר, יהיה בסדר. היינו הולכים לטיפול, הייתה מגיעה תשובה, הוא היה אומר, יהיה בסדר. יהיה בסדר. באמת יונתן נתן באמת בסדר. אתה הלכת מאיתנו והחיים ממשיכים, אנחנו חיים, לומדים, נופעים, עובדים, ישנם התחלות חדשות. הכל בסדר. אבל הכל לא בסדר. זה לא בסדר, יונתן. אתה חוק. זה לא בסדר שאם אנחנו רוצים להתקרב אליך פיזית, זה המקום. אני פשוט לא תופס את זה כבר שנתיים. זה לא בסדר שהשארת את ניצה לבד, אותנו לבד. זה לא בסדר שלא יכול להיות איתנו, לשמוח איתנו, לצאת איתנו, לספר לנו. זה לא בסדר שאתה לא יכול לראות את יקיר. שמי כמוני יודע כמה היית שמח לראות אותו. כמה שמח היית להחזיק אותו, לשחק איתו. זה לא בסדר שהוא לא נולד וכבר הוא יתום, ושאנחנו שואלים אותו איפה אבא, אז הוא מראה על התמונה שלך באמת. זה לא בסדר שלא יכול לראות אותו. איזה ילד, איך הוא משחק כדורגל, איך הוא נכנס אלינו הביתה. הדבר הראשון זה הכדור, איך הוא מקפיץ, איך הוא משחק איתי במסירות,
איך הוא שיחק כדורגל עם ג'ורי שבא מקנדה. הוא כולו בן שנתיים. זה לא בסדר, זה לא בסדר שאני את המצלם מוסקו בסדר. מה לעשות? ממש לא בסדר. השבת יקראו בבתי הכנסת את פרשות אחרי מות קדושים. פרשת שמיני, כשמקריבים את הקורבנות, אתם יכולים לתאר לעצמכם איזה הכנות, איזה התרגשות בעם, המשכן הוקם, מצליחים להקריב קורבנות, אלוהים מתגלה, העם שמח. ופתאום, בום טרח, שני בני אהרון, עובדת אש מהשמיים ואוכלת אותם. אני בטוח שגם משה וגם אהרון וגם כל העם בשוק, צעקה גדולה. שני בנים, כהנים, ביום הראשון, הולכים ככה. ייתכן שלא תהיה צעקה? ראשון מתעשת, משה, והוא אומר לאהרון, הוא פונה לאהרון ואומר לו, בקרובי הקדש. ועד הפסוק הבא, וידום אהרון. הצעקה נבלעת. אבל היא לא נבלעה. היא בפנים, והיא תמיד בפנים. גם כשאתה רואה חייכים, צוחקים, הכל בסדר, וידום אהרון. הצעקה היא שם, והיא עמוקה, והיא תמשיך להיות. כמו שמשה שמיר אמר, עד יומנו, עד יומנו האחרון. לא להאמין שאנחנו עומדים פה. נפש כל חי ורוח כל צר איש ומה לרצון לפניך תורתנו תפילתנו ועבור נשמת יונתן ויהושע בן אסתר ויצחק כמו אליי ואין תמימה בחסדך הגדול לפתוח לה שערי רחמים וחסד ושערי גן עדן תקבל אותה באהבה ובחיבה ושלח לה מלאכיך הקדושים והטהורים מרדיך ולא שיבה תחת את החיים אצל נשמת הצדיקים והצדיקניות חסידים וחסידות ליהנות מזיו שכינתך להצביעה מתוכך הצדיקים והצדיקים והגוף ינוח בקבר במנוחה נכונה בחדווה ובשמחה ושלום כי דכתיב יבואו שלום ינוחו על משכבותם ולך ניחוחו וכתיב יעזבו חסידים וכבוד ירננו על משכבותם וכתיב אם תשכב לא תפחד ושכבת וערבה שנתך ותשמור אותו מחברות הקבר ומרימה ותולעה ותסלח ותנפול לו על כל פשעיו כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא וזכור לו זכויותיו וצדקותיו אשר עשה
ותשפיע לו מנשמתו לדשן עצמותיו בקבר מרובתו וסכון לצדיקים וכתיב מערב תוכה של חסון תלירך וכתיב שומר כל עצמותיו וחת מהם לא נשברה ישכון פתח פדיו ושענה מפחד רעה ואל ירד פני גיהנום ונשמתו תהיה תאורה בקרוא החיים להחיותו בתחיית המתים עם כל מתי ימך ישראל ברחמים אמן אל מלא רחמים שוכן בגבולים נמצא מנוחה נכונה תחת השבוע השמינה במעלות שלושים ותיאורים כדו הרקיעה מבהירים את נשמת יונתן, יהושע ואסתר ויצחק שהלך לעולמו הוא שאנחנו עושים צלחיו ואז קראת שתתו וגן עדן תהיה מנוחתו לכן בעל הרחמים יחקיבה ותתת נפיו לעולמי לתרור ותרור חיים את נשמתו אדוני ונחלתו ינוח בשלום על משכבו ונאמר לנו מכירים את מה שכבר סיפרתי יותר מפעם אחת איך בשעות האחרונות של יונתן יום חמישי בלילה פגש אותי לתוך כפר ואמר לי שהמצב מאוד מאוד קשה ושהוא ביקש גם מאשתו, הוא היה נוצרי גם מאשתו וגם מהצוות שלו להתפלל בעד יונתן הוא אמר לי, הוא התחיל לבכות וחיבק אותי בחיים אני לא אשכח את זה ואז יום שישי, לפני שבת הוא בא וכולנו יודעים שיונתן אהב מוזיקה ומוזיקה הייתה דבר מאוד מאוד חשוב והוא הופיע ביום שישי הביא את הגיטרה ושר לו את השיר האחרון שיונתן שמע בחיים ושר לו את כל העולם שלו בואו נגיד שלום ליונתן ונשאיר לו כל העולם גשר צר מאוד גשר צר מאוד גשר צר מאוד כל העולם כולו גשר צר מאוד גשר צר מאוד
מתבייש. איי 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 הוא גם רוקד. יש לו בפה... עכשיו יש לנו עוד שיר. צוחי תשנס. מה תשנס? אני נה. דוד מלך ישראל חי חי וקיים. דוד מלך ישראל חי וקיים. נו, יאללה. השתמעת שוב בחיתולים של הפח? לא, לא, משקנים. בטח, יאללה. הם מעולים. מה זה משקנים? הם קצת יותר גדולים. אוי, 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 אוי